מה כולם חושבים, מה זה אליהו הנביא? כולם חושבים אליהו הנביא, זה סבא זקן עם לבן, זקן לבן, שמחלק מתנות, ובא לבריתות, ובא במוצאי שבת, ו... לא, זה לא אליהו הנביא. לא אליהו הנביא, רבי מיכאל, זה לא אליהו הנביא. רבי מיכאל זה לא אליהו הנביא. אליהו הנביא זה אדם קשוח מאוד מאוד מאוד. אליהו הנביא היה אדם קשוח מאוד מאוד מאוד. זה לא אליהו הנביא, זה מישהו שיושבים וקוראים לו ופתאום הוא בא ואתה תקוע באמצע הכביש והאוטו מקולקל ויורד גשם ופתאום אליהו הנביא בא ועוזר לך. זה לא אליהו הנביא. זה לא אליהו הנביא. זה לא אליהו הנביא. זה דמיונות של אליהו הנביא. זה אולי בהשתחק של הגויים, קוראים לזה כאוס, כאוס. זה אולי זה, זה לא אליהו הנביא.